את הסיפור שלנו על גלילאו גלילי נתחיל באיטליה, בעיר בשם פיזה. שם נולד. פיזה, עיר אירופאית רגילה ושקטה. אתם בטח מכירים את המגדל העקום שם. כנער למד במנזר, כמו כל שאר הנערים, עד שאבא שלו לחץ עליו ללכת ללמוד באוניברסיטה רפואה. גלילאו לומד 4 שנים ונוטש את הרפואה לטובת לימודי המתמטיקה. מזכיר לכם מישהו? נכון, קופרניקוס. גלילאו לומד גם פיזיקה וכמובן אסטרונומיה, שזה מדע הכוכבים. גלילאו שלנו בחור סקרן מאוד וחכם, וזה שילוב מנצח אצל מהפכנים, אוהב בעיקר לשאול שאלות ולהטיל ספק בדברים שנחשבים כאמת. גלילאו לא לוקח שום דבר כמובן מאליו. תכונה מספר 1 אצל מהפכן. אחת ההמצאות הראשונות שלו הייתה מכשיר צבאי למדידה בשם סקטור, שעזר מאוד בשדה הקרב. שדה קרב שהפך לאט לאט להיות יותר ויותר מודרני. ההמצאה הזו הפכה אותו להיות מוכר בקרב אנשים חשובים מאוד, ביניהם קוסמו, נסיך טוסקנה, שבעתיד ייתן לו חסות וגם הגנה, מה שתציל את חייו. אלא שאז יקרה דבר שיחרד בזיכרונו של גלילאו למשך כל חייו. השנה היא 1600, תחילת המאה ה-17, גלילאו בן 36, וחבר שלו, מדען אחר בשם ג'ורדנו ברונו, שמאמין בתורתו של קופרניקוס, שהשמש נמצאת במרכז היקום, וכדור הארץ ושאר הכוכבים נעים סביבה, ואף מלמד את התורה הזאת במקומות שונים באירופה, נתפס על ידי הכנסייה, מואשם בכפירה, ובעצם מובא למשפט מול הגוף האכזרי ביותר שהיה לכנסייה באותה תקופה, האינקוויזיציה. ג'ורדנו ברונו בתמונה הוחזק במרתפי האינקוויזיציה במשך 6 שנים עד למשפטו. במשפטו הואשם בתמיכה בתורתו של קופרניקוס ובכפירה. הוא נמצא אשם ונידון להוצאה להורג בשריפה. לברונו ניתנה אפשרות להציל את עצמו, אם יודה בטעויות שלו יחזור מכל הטענות שלו ויקבל את דעת הכנסייה בפומבי. ברונו לא מסכים, והוא עולה על המוקד בכיכר בשם קמפו די פיורי ברומא. גלילאו לא ישכח את תמונת חברו, עולה באש, כאשר לשונו ממוסמרת ללסת שלו, לעיני המון רב. השנה 1615, באותה תקופה נכנסת המצאה חדשה שמשנה את חקר הכוכבים והמדע בכלל, הטלסקופ. גלילאו משכלל את הטלסקופ לרמה שהוא יכול לראות את אדמת הירח וכוכבי הלכת האחרים, וכמובן את השמש. גלילאו מתחיל בסדרת תצפיות מדויקות ואיסוף מידע רב על תנועת הכוכבים, מה שמביאו להבין שההסבר היחיד שמתקבל על הדעת הוא הסברו של קופרניקוס. כדור הארץ נע סביב השמש ולא כמו שהאמינו במשך 2000 שנה. הוא עוד לא מפרסם את מבצעיו מאחר והוא מבין מה יכולות להיות ההשלכות. הוא לא מתכוון להרגיז את הכנסייה. בינתיים. רק 15 שנה מאוחר יותר גלילאו השלים את כתיבת הספר המהפכני שלו, הדיאלוג. הספר מספר על דיאלוג, על דו-שיח בין שני מדענים. אחד מחזיק בתורתו של קופרניקוס והשני מחזיק בדעתה של הכנסייה. מי שקורא את הספר יכול מהר מאוד להבין באיזה צד נמצא גלילאו שלנו. ואם זה לא מספיק, גלילאו כותב את הספר באיטלקית ולא בלטינית כמו שהיה נהוג עד אז, במטרה שכמה שיותר אנשים יוכלו לקרוא אותו ולהבין אותו. לא לוקח יותר משנה מאז הוצאתו של הספר, 8 חודשים ליתר דיוק, וגלילאו מוזמן לחקירה במרתפי האינקוויזיציה. הוא מואשם בכפירה והוריה שדינה מוות. גלילאו כבר זקן בן 68, חולה וכמעט עיוור לגמרי, מובא בפני בית המשפט של האינקוויזיציה, וגם לא מוצעת הבחירה, להציל את עצמו ולהודות שטעה, לחזור בו מכל מה שכתב ואמר שנוגד את כתבי הקודש והכנסייה, או לספוג את העונש, כמו חברו, ג'ורדנו ברונו. אז כאן אנחנו עוצרים את הסיפור שלנו על גלילאו, הסיפור עוד לא נגמר. אני משאיר אתכם עם השאלה, מה לדעתכם היה צריך לעשות גלילאו? מה לדעתכם הוא עשה? Finally the tables are starting to turn, talking about the